אני לא מבין איך ברקו לא הבין את הדבר האחד הפשוט הזה, שזה הכי פשוט בעולם. הבחורה אמרה לו, תקשיב, אני לא יודעת אם אני רוצה זוגיות, אני לא יודעת אם אני רוצה זוגיות שהיא תהיה איתך, או שאני רוצה זוגיות בכללי, בגלל שאני כל כך ממהרת לזוגיות, אז זה יהיה איתך. זה די פשוט להבנה. הבחורה פשוט רצתה לדעת, היא פשוט כל כך בגלל כל הלחצים שמופעלים עליה, וכל כך היא רוצה שזה יצליח לה הזוגיות, אז היא תיפול עליך, והאם באמת זה מה שהיא רוצה? זה נורא היה פשוט. הוא לקח את זה למקום שהיא בכלל לא רוצה זוגיות, אז למה היא נכנסה לתוכנית וזה כאילו... כמה חוסר הבנה, כאילו, אחי, מה... היא לא אמרה שהיא לא רוצה זוגיות, אחרת היא לא הייתה באה לתוכנית של אהבה חדשה, מן הסתם היא רוצה זוגיות. היא פשוט לא יודעת אם אתה הבן אדם הנכון לזוגיות הזאת, ומן הסתם זה לקחת סיכון, וגם זה מצולם מול כולם, אז כן היא רוצה לשנייה לחשוב האם זה מתאים לה, והיא לא רוצה בטעות שתעשה דברים שהיא מרגישה איתם לא בנוח, אז זה הגיוני לגמרי, אני לא מצליח להבין כאילו איפה הוא חשב. תוך יום מה הוא חשב, שהיא תישן איתו ביחד באותה מיטה, אני לא מצליח להבין, נכון, הוא עבר איזה 4-5 בנות שהרגו לו את הצורה, הוא צודק, אבל קצת כזה, לא יודע, ההבנה הבסיסית של הסיטואציה, כאילו, אחי, אתם מכירים פיזית יום אחד, מה אתה מצפה שיקרה? תן לה דקה, היא גם הייתה איתך כנה, כאילו, כי פשוט התחלת במגע מטורף ב10 שעות הראשונות שהכרתם, אז מן הסתם שתיתן לך שנייה איזה סטופ. לא יודע, מובן כאילו, לדעתי.